שלום לכולם, כאן איתמר. אז היום אנחנו בפרק ראשון של Let's Play מיינקראפט. תשכחו מכל הסדרות וכל הפרקים שהיו. זהו, עכשיו אני יכול ללכת להרבה יותר נערות, וכל זה בגלל שהצלחתי להוריד רייז מינימאפ. אז Let's Play מיינקראפט, אני מבטיח לכם שזה האחרונה, לא משנה מה יקרה. Survival, רק דקה. אוקיי, אז default, no, אוקיי, מצאתי סיד לא רע, סיד, הסיד הוא סיד, בקיצור. בונוס צ'סט, יאללה. עוד לא, זה, כבר יש לי אינטרו, אז עכשיו הכל מסודר, יש מינימאפ, מעולה. מעולה, יאללה, אחלה דברים, לא רעים. בואו ניקח את הטורצ'ז, ואני רואה יש פה כבר שים, נהרוג. כנראה שאתם שומעים אותי יותר טוב, כי אני קירבתי את המיקרופון. רק דקה. בלה בלה בלה. רק עשיתי בדיקה עם המינימאפ. אז עכשיו ישמעו אותי הרבה יותר טוב, אני מקווה, כי קירבתי את הזה, עשיתי כאילו סוג של אופסי, עשיתי סוג של קיצר, סידרתי פה. יש לי מיקרופון בתוך מצלמה, שמתי, וזה מצלמה שיכולה להיות בכל מיני מקומות, להתעלות סוג של קליפ, שמתי את זה על החולטה שלי, ועכשיו אני מדבר את זה יותר קרוב לפה, אז טוב. רק שנייה, אני אשים על פארפסט קלאודסון מינימל. אז בוא נראה מה יש פה. סבבה, what the. אז בואו נחצוב את העץ, ובואו נראה אם יש פה משהו מעניין בסביבה. פרחים מדהים. פמפקינס, כי זה בצבע כתום, אז כבר! יאללה, מעולה. יש פמפקינס, זה מעולה. כן, צריך להמשיך להרוג כבשים, לפחות עוד 2. תמותי. כן, אז חזרתי היום לאט, לא מזמן. זהו, אז חזרתי מאילת. דקה, אני חוזר, אני סוגר את הדרך. אז חזרנו. יש פה כלב מעולה. אוי, מצטער על הרעשים, פשוט אני מעברר וזה על החולצה שלי. וואי, אני חייב סקלטון להרוג אותו. אז מה אני יכול לעשות עכשיו? בואו נלך אולי נחצוב את הבית הזה, ניקח אותו כאילו כדי להשיג קבלסטון, או שזה היה רק עלי שראיתי, לא, חשבתי שראיתי איירון, אבל לא ראיתי. סבבה. מה יש פה עוד? סבבה, מעולה. בלה. סבבה. יש פה פוטטוס, יש לי כבר אוכל. פוטטו, ימי. חיטה. סבבה.
וויט ופוטטוס יש לי כבר. עכשיו, מה חסר? 12 וויט, מעולה. תמות, תחיה. 20 ו-19, פאקינג מטורף. אוקיי, בוא ניקח את הסלאבס. שנייה. אם כבר יש לי, אז בואו נעשה דבר כזה. אוקיי, 3 קובלסטון מספיק. סבבה. עכשיו קח סלאבס. בסדר. אתה נראה כמו איזה טנבל חי בסרט. שתי מרל על יחסה תביא. יאללה זוזו, ניקח את זה. אני על נורמל או על ארד או על מה אני? איזי. טוב, יש לי די להגים. או, קול. בואו ניקח קול. ניקח 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נכין וורק פונס. יש לנו פה שתי קול. נכין עם שתי קול, נכין את הפוטטוס. אז מה אני רוצה לעשות? בעצם עכשיו שיש לי את המינימאפ אני יכול לתת למערות בלי להיות כזה קרוב לאזור. אני יכול להתרחק הרבה באמת ולחזור כאילו לא חובה לכתוב את הקורדינטות וזה. עכשיו זה יותר פשוט לדעתי. אין, אם יש מוד שהייתי בוחר באמת כאילו לזה, זה היה מינימאפ, זה לא צ'יט, אין על מינימאפ בקיצור. פשוט מי שייצר אותו חשב על הרעיון. גאון. מה שטוב בו זה שלא צ'יט, זה לא חרא כזה, זה לא צ'יט, כאילו מותר להשתמש עם זה בשרתים. זה סתם וויפאונס ודד פוינט, שאם אני אמות אני אוכל כאילו לזה לדעת איפה מתתי, אז אין לי שום פחד למות. כאילו המינימאפ נותן ביטחון עצמי כזה, לא יודע להסביר כל כך. בוקד פוטטו. טוב, מה נעשה בינתיים? מצאתי קול. בוא נהרוג חזירים. אני הולך להכין חרב. אופס. אוח. סבבה. בואו נלך להרוג את הפיגים. כן, מעולה. יש פה במבוקים. עוד פיג. לא, פיו. אני אלך לחקור פה מתישהו. בתכלס המינימאפ עוזר לי מאוד,
כי אני לא ממש יודע למצוא את כל הכיוונים. אני לא טוב בזה. אבל בקטנה. עכשיו זה יעזור לי מאוד. צריך לקחת קבלסטון. סתם. קבלסטון. ואני חושב שבינתיים ללילה אני אגור פה במשך איזה 3 פרקים. אני אגור כאן. וגם עכשיו מצאתי את האתר של מיינקראפט וויקי של קראפטינג וויקי בקיצור. אז אין לי בעיה עכשיו להכין כל מיני דברים. עכשיו מה שרציתי לעשות זה לעשות להם גריף לכל איך קוראים לזה? כל הכפר, וילג' פה מחמם אוכל, איפה זה? הנה. עכשיו נכין בד זה ככה. איזה קוסם. יאללה, נתן שזה יאללה, מעולה, עכשיו בוקר. אולי נשים את המעבור על אחד. הנה. עכשיו, מה יש לעשות? אמ 50 סידס. לא פלא קוראים לזה סיד. מכין אקס. מדביק. סבבה. עכשיו מה אני אעשה? מצטער על זה אם שמעתם. אוקיי, סליחה. פשוט סידרתי את זה. לא הבנתי מה זה רעשים שעושים. מה הם מדברים? וואי, המעבר עושה רעשים. אני חייב לקנות מזגן. מאיפה? וואי, הם חופרים הוויליג'רים ברמות מטורפות. וואו. טוב. איך מאיפה נשיג את זה? I want to play it. עם 3... חי בסרט. שווה אבל לא שווה. לא יודע. אם היה לי את זה לא הייתי לוקח. אוקיי, יש פה עוד. מעולה. אני רוצה את זה כי אני הולך לעשות את זה בזה עיצוב לנו שטח משהו יפה. טורץ' וראיתי שם עוד חיטה סידס. מעולה. 20 וסטאק ו16. יאללה, אחלה, לא רע. לא רציתי ליפול לבאר. לא כיף. איזה חמוד זה, זה כזה יפה.
לא. נופ. אני אנמיך קצת את הווליום, את הסאונד. בוא נראה. אוקיי. אז אין פה את ה... וואו, יפה פה. זה היה. ונתן מטורף צעק מלמטה. אוקיי. אז חבל שאין פה את הבית שמקבלים בו דברים. זה היה יכול להיות מושלם. פה אני לא אגור, אבל אני אחצוב עצים עכשיו. חייב דחוף. יאללה. לחצוב. יש שם דזרט וסנואו. לא רע. אז נשים את החציבת עצים הזאת בפסט מושן עם שיר. יאללה, בואו נתחיל. אני מזכיר, השיר הוא... עזבו, אתם כבר תשמעו. בעוד 3, 2, 1 ו... חזרנו. אספתי מספיק עצים, אני חושב. אני רואה שיש כבר משהו יפה. ועץ שלא חצבתי אותו בהתחלה. נכון. בוא נלך לקחת את קצת חול. אבל שאני נמצא פה. יו, נודר נדר. לא ידעתי את זה. רק עכשיו ראיתי את זה, נודר נדר. שעד עכשיו שאני ראיתי את זה איכשהו, ודעתי את זה. פשוט ראיתי את זה עכשיו. נודר נדר. עכשיו, בואו ניכנס. די מעולה להתחלה. עכשיו, איך אני ארד לשם? טוב. יש, איזה כיף. מצאתי את זה. Efficiency 6. 2 דיימונדס. מעולה. ו2 אמרלדס. אני אלך לכפר. 3. את זה לא צריך. את זה לא צריך. 4 גולד. לא צריך. סדל. סידל. טוב, ניקח את הגולד. וואי, לא רע. בכלל לא רע. עכשיו ניקח את ה-TNT. איזה מעולה. לא צריך את איירון 1. לא רע. באמת לא רע. טוב. התחלה יפה. נהניתם מהשיר? בפסט מושן? אני די כן. שיר חמוד, מצחיק וטרול. אהבתי אותו מאוד. שיר כל כך מצחיק.
פלינסטון. אז כן, זאת הייתה התחלה. מה יש פה? כלום. pressure plate. אני לא צריך. פשוט אני עולה למעלה. איכשהו. שיט. לילה. יאללה. טוב, עכשיו מה צריך? קקטוס. כן, צריך. נראה פה משהו עם סטון. מים. קול. הרבה קול. אני אקח את זה ואני אחזור לוויליג'רס אם אני אמצא את זה. הלוואי, כי יש עליי 3 אמרלדס. אז אני אלך לזה. אוקיי. אני די מפחד שזה נוגע לדברים האלה. אבל מעולה. איירון. דפ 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 דפ. איירון על ההתחלה 7. הטיפלים האלה נראים לי חמודים. סתם לא. צילו. עכשיו נחזור לוויליג'רס אם אני אמצא את זה. היי, יש פה את השטח היפה הזה. אוקיי. הנה. אני רואה את זה. נלך קצת לעשות מכירות החלפות עם ויליג'רים. הנה עץ. והוויליג'רס. אוח, אני כל כך שמח לראות פה את הוויליג'רס. שיש עלי 3 אמרלד. נה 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 נה. פאק. איפה אתם? הנה. פצן. חסר את עצמו, אתה רוצה פרטיות? מה? שלי בכוונה. תמבל. מה זה היה? זה השעון שלי. אוקיי. סורי.
The fuck? או, מה אתם עושים ישיבה? לא קראתם לי? יחס. נה. טוב, אז נראה לי שעד כאן יהיה פרק, ומקווה שנהנתם. נתראה בפרק הבא. אם אהבתם תגיבו, אם לא אהבתם גם תגיבו. אני צוחק. תגידו מה אהבתם, תגידו מה לא אהבתם, אם יש עצות לשיפור, מה לעשות. תודה שצפיתם, תעשו לייק וסאב, יאללה ביי. טוב, שנייה. אוקיי. רק בוא נראה את הוילג'רים האלה, מה הם עושים. אם כבר עליו, אבל אפילו לא. טוב, יאללה, ביי.